טוב, שלום לכולם. אנחנו ממשיכים בשיעור השני, ואם רק נסכם את הנקודה שבה עסקנו ביומיים האחרונים, עסקנו מאוד בהעצמת מקצוע ההלכה, כלומר תורה שבעל פה, כלומר סדר ההתגלות של האינסוף האלוהי במציאות, כלומר החסד שבדין, וראינו שבעצם המשפט כדוגמה, כמשל, כלומר ההתגלות של החסד האלוהי בתור גבולות של דין, זה בעצם החידוש הגדול של היהדות. איך אנחנו לוקחים את הרעיונות והערכים המוחלטים, האלוקים המוחלטים מבחינת תורת אמת, ומגלים אותה בפועל החיים לפרטי פרטיהם בכל תחומי החיים, בחינת תורת חיים. אז אם היום עכשיו שואלים אותנו, מה החידוש הגדול של היהדות? התשובה תהיה שולחן ערוך, מקצוע ההלכה. זה בעיקרון. זה, הייתי אומר, החידוש העקרוני של היהדות, של עם ישראל ביחס לשאר הדתות, לשאר העמים. יפה. עכשיו, שאלה שנייה. ואם ישאלו אותנו, מה החידוש הגדול של התורה בדורות שלנו? בדורות גאולה. החידוש הגדול העקרוני של היהדות זה הלכה. אבל החידוש הגדול של הדורות שלנו זה דווקא ההגדה. כמו שראינו בארבעת התקופות בחכם עדיף מנביא בזרעונים, שבתקופה שנעלמה הנבואה, אז נעלמו הכללים, נעלם מקצוע ההגדה, מסיבות כאלה ואחות, כמו שהזכרנו גם בשיעור שעבר, כי ההלכה היא זאת שהבדילה אותנו ביחס לעמים, ועכשיו חוזרת ההגדה, חוזר העולם הפנימי, חוזר העולם המחשבי שעם ישראל כל כך מחכה לו, ואז אנחנו נצטרך לגשת אל העולם ההלכתי מתוך התוכן הפנימי של עולם ההגדה. אז מה שאנחנו הולכים לעשות בשיעורים הקרובים, זה בעצם קצת לברר את סוגיית מקצוע ההגדה ואת הופעתו בדורות שלנו וחשיבות הופעתו בדורות שלנו ומה קורה כשהוא לא מופיע ומה תפקידנו בדור הזה ביחס למקצוע הזה. בסדר? זה הנושא שלנו עכשיו. טוב, אז יש לפנינו כמה מקורות, החל מעמוד 79, דף 28. מקור אחד, רובו של מקור אחד יהיה שיעורי בית. אבל אנחנו נקרא כמה שורות מהמקור הזה. איגרת קמ"ט. חלק מאיגרת קמ"ט בספר איגרות ראייה, איגרות ראייה חלק א', יש הרבה מאוד איגרות בכל האיגרות של הרב, שהרב מדבר על מה שאנחנו הולכים לראות באיגרת הזאת. אבל באיגרת הזאת בגדול מה מדובר? מדובר שכמו שלמדנו באיגרת קמ"ו בזמנו, מי שזוכר, שכשהרב ראה את הפער בין ישראל הזקן לישראל הצעיר, בין המנטליות של הטיפוס הישיבתי המצוי, שכוחות החיים, הגופניים, הנפשיים, השכליים, הלאומיים, נעלמו ממנו, אתם זוכרים את זה, הגף הכפוף, העיניים היפות, הצמוקות, המיואשות וכו', אל מול ישראל הצעיר, הדור החדש שהתעורר כאן בארץ, של עוז החיים והתנועה החיה, שחדוות החיים, וביטחון הנפש, וגבורת הלאום, והרחבת הדת, הניגודיות הזאת הביאה את הרב למסקנה, שחייבים להקים ישיבה מרכזית בארץ ישראל, בירושלים, ישיבת מרכז הרב, שהעניין שלה זה לגדל או להופיע תורה ולהופיע אנשי תורה בישראל, תלמידי חכמים ואנשי מעשה, שהם כוללים בתוכם את שני היתרונות של ישראל הזקן וישראל הצעיר. מצד אחד את האומץ ואת החוזק של כוחות החיים הטבעיים, הגופני, הנפשי, השכלי והלאומי, ומצד שני שייכות מוחלטת, את העדינות ואת הקדושה, שייכות מוחלטת אל הקודש האלוקי, אל התורה בישראל וכו'. עסקנו בזה. אז כאן הרב מדבר איזה לימודים צריכים להילמד בישיבה. וכאן הוא, כאן מגרד קמ"ט, לא רק פה, הוא מעצים מאוד את החשיבות של מקצוע ההגדה, לימוד מקצוע ההגדה בישיבה. וכידוע, השיעור הראשון שהרב קוק קבע בישיבת מרכז הרב, מעבר לגמרא והלכה, שיעור בספר הכוזרי. עיקרי אמונת ישראל ותורה תלויים בו. אז כאן יש לפנינו איזה דוגמה, הייתי אומר לעיקרון הזה, שאנחנו הולכים להתחיל לברר אותו עכשיו. אומר הרב, בעצם הישיבה, כבר אמרתי במכתבי הקודם, שכל מגמתי שבה יהיה מקום רק לתורה. אבל איזה תורה? מה ההגדרה של מושג תורה? אבל לתורה במובן הרחב והמקיף שלה. זאת אומרת, הכולל כל חלקיה. בין התורה מצידה המעשי, בין מצידה המעשי שזה מקצוע הגמרא, לימוד הגמרא בעיון עד ההלכה, נקרא לו תורה שבעל פה, בין מצידה העיוני והרוחני, לימוד ההגדה, פנימיות התורה, תורה שבכתב. ועל זה כנראה אין כבוד גודלו מסכים, נעזוב כרגע למי הוא מדבר. ומה שאני קורא גופי תורה, את המקצוע הזה, שמקצוע האמונה, ואורג, מלשון אריגה, כן? כי היה לתערוג, ואורג להכניסם בסדר הלימוד הקבוע, כפי הנראה שקורא אותם כבוד גודלו, דברי חקירות ישנות שאינם לא מעלים ולא מורידים בימינו אלה,
ובזה הנני מוצא את עצמי מחויב לברר מעט את דבריי. למה נתייצב כאשר הקווה, גם בנקודה עיקרית זאת על מצב אחד. יש כאן נקודה עיקרית שהרב אומר, אני חייב להסביר בנקודה העיקרית הזאת, גם לתלמידי חיים אחרים שלא מסכימים איתי, מה החשיבות של ההתעסקות הקבועה והמעמיקה בצד העיוני הרוחני של התורה, מה שאנחנו קוראים כאן מקצוע האמונה, מקצוע האגדה. אומר הרב, כשאני אומר שאיננו צריכים ללמוד גם את הצד הרוחני שבתורה, בדרך תלמוד קבוע, ושבזה תלויה ישועת הדור, שומעים? תכף נראה יותר חמור מזה. אינני חושב כלל לצמצם את מגמתי על איזה ספרים מיוחדים, לא אחרונים ולא ראשונים. אין כוונתי ללמוד את האמונות והדעות לרב סעדיה גאון, את המורה נבוכים לרמב״ם, הכוזרי ודומם, כשהם לעצמם, כדי ללמוד את הדעות שבהם. בפרט במורה נבוכים זה יותר מצוי, בכוזרי אולי יותר מאמר רביעי, חמישי. למען שניקח מהם זין ללחום מלחמתנו. ידעתי גם אני, רוב העניינים של הספרים העיקרים הללו, שעבר זמנם, הרבה מאוד, הרבה מהם באמת נתבטלו, מפני שנתבטלו יסודותיהם הפילוסופיות וכו' וכו' וכו'. אבל שבאמת, אבל בחלק גדול מהם, אף על פי שבאמת ראויים הם ללמוד וללמד, מפני שהם רעיונות נצחיים, עיקרי אמונה, מה שאנחנו קוראים פה, שאינם יכולים להתבטל מפני כל תמורה מדעית שבעולם. כל שינוי בתפיסות החיים, בסדרי החיים וכו', לא יכול לשנות את זה שיש בתורה תוכן רוחני רחב ועמוק מאוד, שהוא מקצוע שלם של תורה. אבל העולם נעתק מכל המרחב העיוני הזה. מפני שעזב את כל המחשבות הרוחניות, והבחר לו את חוכמת החיים והמעשה תחתם. כלומר, אנשים מעדיפים, את זה הרב אומר כבר בתקופתו, אנשים מעדיפים יותר את הפרקטיקה המעשית, חוכמת החיים, מאשר את הפילוסופיה. כמה אנשים היום באוניברסיטאות, ניקח כדוגמה לא טובה, אבל דוגמה טובה, כמה אנשים, כמה סטודנטים באוניברסיטה לומדים היום מקצועות שיש להם, למקצועות האלה, תוצאות של פרקטיקה מעשית, אל מול מקצועות שהם נשארים בתחום הפילוסופיה, הרעיונות, האמונות והדעות. מה היחס? 99.9, מה הם עוסקים? לומדים מקצוע שאפשר אחרי זה לממש אותו במציאות ולהתפרנס בו מכבוד. כל המרחב של האמונות והדעות, כלומר כל עולם המחשבות, הרעיונות, העולמות הרוחניים, הפנימיים, בדור שמחפש את הפרקטיקה, את המימוש המעשי, את הכאן ועכשיו, כל המרחב הרעיוני, האידי הזה, נעתק ממנו. אז במקום המחשבות הרוחניות, ויבחר לו את חוכמת החיים והמעשה תחתיו. חוכמת החיים והמעשה. כדי לנהל את החיים. אבל אומר הרב, אמת הדבר, שהחיסרון של השמן הרוחני שבמחשבותיו, כן, אולי הייתי אומר כרמז, זה כמו, האדם הוא כמו מכונה. וכדי שהמכונה תעבוד חלק, מה היא צריכה? שמן. ומה קורה כשאין שמן? אז המתכת, הברזל, כולה, מתחיל לחרוק העסק, נכון? אז כך גם הייתי אומר, הנפש התרבותית של האדם מישראל. יש בו את הבשר, את עיקר, שזה ההלכה, נכון? כמו שדיברנו. אבל מצד שיש את השמן שהוא פה מזיז את המערכת חלק, הוא זה שמניע את הכל בצורה נורמלית. וכשאין שמן, אז העסק מתחיל להתקע. יבש. כזה כמו אחד אוכל אורז, תפוח אדמה ובשר, ולא שותה. אז הרב ממשיל, כמו שחזל המשילו, את לימוד האגדה, אל מול לימוד ההלכה, כיין מול בשר, או כמים מול לחם, וכדומה. אז כאן הוא קורא לזה שמן. שהחיסרון של השמן הרוחני שבמחשבותיו, שהוא גורם, הוא מאפשר את התנועה הבריאה, הנורמלית, הטבעית, הנכונה, השלמה. החיסרון של השמן הרוחני שבמחשבותיו מעיק עליו הרבה. והדור הזה נראה בהמשך, הוא אפילו לא יודע להגיד מה מעיק עליו. הוא מאבד את כל החן והעדן של חוג החיים. הוא פועל את התוכן של החיים. ברמה המעשית התפקודית הוא מתפקד, הוא פועל. אבל את החן ואת העדן ואת התענוג ואת ההזדהות ואת השייכות, זה לא חלק לו, הוא קודם במלחמה. העולם הפנימי שלו פגוע, חסר. העולם התפקודי הטכני הדתי שלו מתפקד. אז הוא חי כל הזמן בפיצול אישיות. מצד אחד הוא מתפקד את דבר השם, מצד שני הוא לא מבין ומזדהה עם דבר השם. כי השמן חסר, התוכן הרוחני חסר, העולם הפנימי חסר. דרך אגב, כאן הרב מסביר, אשר על כן, ברור הוא שסופו לשוב ולחפש בנרות. מאוד מעניין, הרב מסביר כאן את הפסוק, איך השיר, אתה נוכל את השיר? לחפש את ירושלים בנרות.
כך אומר הנביא. אז, כאן, אז יש הרבה הסברים על זה לחפש בנרות, אבל לפי הכיוון הזה, ירושלים זה התוכן הרוחני הפנימי, ואנחנו מחפשים את ירושלים, הם מחפשים את התוכן הרוחני הזה, בנרות. אשר על כן ברור שסופו לשוב ולחפש בנרות את האוצר הרוחני אשר זנח. בהחפזו, מתוך החופזה והפזיזות, הדתית, הטכנית, לתפוס בידו את חומר החיים. איך אנחנו מתפקדים את החומריות של החיים, ועל פי איך שאלוהים רוצה לתפקד את החומריות הזאת, כלומר, רק יהיו מעשי הלכתי. אבל דבר זה הוא חיזיון שרק יחידי סגולה יראו אותו, או מערב את, את ההבנה שחוסר השמן הרוחני הזה, ולא נוכל עדיין לצאת עמו בפומבי אל שוק החיים. למרות שמקומות אחרים הרב כותב נראה בהמשך, שהגיע הזמן לפרסם את זה כבר בעולם, כי החברה הישראלית כבר מסוגלת להגיע למדרגות האלה. עכשיו בואו נדלק טיפה, את ההשלמה תעשו אחר כך. תסתכלו רגע בעמודה השמאלית, שורה שלישית, הפסקה השנייה. דעת אלוהים. יש שני מאמרים בספר עדר העיקר שנקראים דעת אלוהים ועבודת אלוהים. עבודת אלוהים זה איך אנחנו עובדים את השם. דעת אלוהים זה איך אנחנו עובדים את השם מתוך שאנחנו יודעים אותו. יודעים אותו בעומק מחשבה ועיון, ויודעים אותו ברמת החיבור. דעת זה גם שכל וגם חיבור פנימי, חוכמה בינה ודעת. אז דעת אלוהים, גם ברמת הידיעה השכלית, ההכרה השכלית, וגם ברמת החיבור הפנימי מתוך ההכרה השכלית הזאת, דעת אלוהים, אהבתו ויראת הרוממות, לא יראת העונש, אהבת השם, יראת השם, יראת הרוממות, הבאה מתוך הכרה וידיעה המשובצת ברגשות חיים ומלאים המתחדשים לבקרים, קיצור, דעת השם ורגש השם, הוא היסוד הפנימי לכל העולם כולו, לכל החיים, לכל המטרות של כל התורה והמצוות, של כל התלמוד וההלכה, אשר אם הוא כאן, הכל כאן. ואם הוא לא כאן? לא רוצה להמשיך. כי הרב לא אומר. תראו כמה פעמים הרב חוזר על המילה כל. הוא היסוד הפנימי לכל העולם כולו, כל כולו, לכל החיים, לכל המטרות, של כל התורה והמצוות, של כל התלמוד וההלכה, אשר אם הוא כאן, הכל כאן. מה זה הכל הזה? דעת אלוהים. אהבתו ויראת הרוממות, הבא מתוך הכרה וידיעה משובצת ברגשות חיים. זה היסוד הפנימי. מה שאנחנו קוראים לימוד אמונה. נדלג עוד טיפה. טוב, אולי לא כדי לדלג, למרות שנראה את זה בהמשך בצורה יותר מסודרת. אומר הרב, הסיבה אשר הניע את לב מארסי העולם לקצץ בנטיות, ובפרט ביחס לתורת הקבלה, תורת הסוד, שעוד נראה גם את זה בהמשך, לקצץ בנטיות ולהפוך את הקערה בהכחשת הקבלה בפנימיותה, כי פחול הידוד זה רק איזה דת תפקודית טכנית של הלכה, אף על פי כמו שאמרנו עד השיעור היום, שמקצוע הלכה זה החידוש של היהדות, אבל זה לא רק, זה לא כל היהדות. זה החידוש של היהדות, אבל יש עולם רוחני פנימי של היהדות, אין סוף אלוהי. חסד שמופיע דרך הדין, אתה לא יכול להגיד שכל העולם זה דין? כל ההופעה האלוהית, האלוהית בעולם זה דין? יש חסד אינסופי, יש תורה שבכתב בעומק תורה שבעל פה. יש אגדה, מקף, קבלה, נבואה בעומק תורה שבכתב, בעומק תורה שבעל פה. אבל השורש זה תורה שבכתב. לקצץ בנטייה, זה אומר לקצץ את אותו השורש, שמי יש שם הכל מתחיל. הנה הוא מסביר, הוא מסביר את זה. עוד פעם, הסיבה אשר הניע את לב מארסי העולם לקצץ בנטיות ולהפוך את הקערה בהכחשת הקבלה, בפנימיותה של הקבלה, כפנימיות התוכן המעשי החיצוני, הלכה, היא רק מה שנחשך העולם מדי דור ודור מכל מאור פנימי, הבא דרך צינורות הרוחניות. עכשיו תראו, הרב מצייר כאן איזה סכמה שנראה אותה בהמשך בצורה יותר מפורטת. חוסר ידיעה שכלית, ובפרט במקצוע הפנימי של התורה, מקצוע האגדה, גרם למיעוט האהבה. כי כשאני לא מבין משהו בעומק הפנימיות שלו, אז אני לא אוהב אותו, אני לא מזדהה איתו, אין לי שייכות נפשית אליו. אז אין לי הבנה שכלית, גם אין לי יחס רגשי. עוד פעם, על כן, חדלה האהבה מתוך מיעוט הידיעה. אז שימו לב, מיעוט הידיעה, ובפרט במקצוע הזה, במקצוע הזה של התורה, נראה בהמשך פסקה שלמה ביניה רק על המשפט הזה. אז מיעוט הידיעה גרם לחידלון האהבה. וזה גרם לרגש כהה, לחוסר רגש. אז מיעוט ידיעה שכלית יצר חוסר שייכות נפשית. חוסר שייכות נפשית יצר מיעוט רגש. ומתוך יבושת הרגש פסקה החיבה. כשאתה לא מבין ואתה לא אוהב מתוך שאתה לא מבין, ולכן אתה גם לא מרגיש, אז גם אין לך חיבה לדבר הזה. ומתוך שנתבטלה האהבה, אז מה התולדה של היעדר ידיעה, היעדר הרגשה, היעדר חיבה, התוצאה נראה בהמשך היעדר קיום.
אז אתה רואה תופעה של התחלנות. אבל היעדר הקיום המעשי זה תולדה של, הייתי אומר ככה, היעדר הופעת התורה בגוף זה תוצאה של היעדר הופעת התורה בנפש. והיעדר הופעת התורה בנפש זה תוצאה של היעדר הופעת התורה בשכל. וההיעדר של הופעת התורה בשכל זה ההיעדר של הופעת התורה מהשכל הנשמתי של האומה, שזה מקצוע האגדה. אז יש חיסרון במקצוע האגדה, חיסרון בהרגשה, חיסרון בקיום. כל זה נראה בהמשך בפסקה מפורשת בעינייה, ששם הרב עושה יותר סדר, עוד טיפה רגע. עוד פעם, משפט חשוב כאן. על כן חדלה אהבה מתוך מיעוט הידיעה, ומתוך יבושת הרגש פסקה החיבה, ומתוך שנבטלה אהבה יצאה הרישה לקצץ את חבלי העירה. ואז הופיעה הרישה, הופיעה ההתחלנות, הופיעה חד ושלום להבדיל ההתבוללות, כי אין הבנה, אז אין הרגשה, אז אין קשר, אז אין קיום. אז הופיעה הרישה. עד כדי כך. ומתוך שנתבטלה אהבה יצאה הרישה לקצץ את חבלי העירה, עירת הרוממות ואפילו לא עירת חה, עירת עונש, שנעשו למעמסה ולא מצא זה יכולת כי אם בהכחשות רשעיות ובוריות. התחילה לסתור כביכול את אלוהים, את תורתו, את היהדות וכו'. רגע, רגע, טיפה. מדלג, נתקדם רגע, נדלג. בואו נמשיך ב... הרבה דברים כדאי להשלים אותם אחר כך, אבל לענייננו, תסתכלו רגע, עמוד 80, עמודה אמצעית למטה, העיקר בישיבה. העיקר בישיבה צריך שיהיה הרוח השלם והמלא, רוח הקדושה והעוז. זה איגרת קוף ממבב. נכון, גבורת הדעת, גבורת הנפש, גבורת הגוף, גבורת הלאומיות. אז העיקר בישיבה צריך שיהיה הרוח השלם והמלא, רוח הקדושה והעוז. עולם רוחני שלם, מלא כוחות, מלא עוצמות, שאותו אנחנו מקבלים ממקצוע האגדה. לפעמים נמצא כמה מקצועות שאי אפשר ללמד אותם בעצם מחל הישיבה, כמו למשל קבלה, פנימות התורה, מפני שאינם שווים לכל נפש, לא כל נפש יכולה להבין את זה, להיפגש עם זה, לקלוט את זה, להכיל את זה, ויוכלו להמשיך ולחכות את הרואים אותם שאינם רואים לכך. קיצור, זה דבר צדדי. אבל שכל המגמה תהיה להעמיד לישראל על בסיס היהדות הנאמנה אנשים שלמים בכל מלוא אור התורה והחיים, דבר זה מוכרח. וכדי שזה יקרה, הנה חוזרים אלינו, והלימוד הרוחני של התורה בתור חלק רשום, חלק משמעותי, חשוב, הנדרש כראוי, אף אם לא היה נהוג בדורות הראשונים שלא הייתה המחלה הרוחנית גדולה כל כך, וגם אז, כי גם אז היינו חייבים לחדש אותו ולקובו, אבל באמת קבוע וקבוע היה מראש מקדם. זה לא איזה המצאה שאנחנו מחדשים כאן איזה מקצוע חדש בתורה. אלא 2000 שנות בית כברות של גלות, ביטול תורה של גלות, גלות צריך ביטול תורה הגדול מזה. התוכן הפנימי, הנבואה הסתלקה. הנבואה הסתלקה, המקצוע האגדה הסתלק, התוכן הרוחני הסתלק, נשארנו עם דל דמות של הלכה. וכי מי יוכל להעלות על דעתו, על דעתנו, שכל האגדות כולן, והמדרשים שבהם גנוזים אוצרות חיים של גנזי תורה, חוכמות רוחניות ונשגבות, אלה שנתעלמו במעטפות מפני כמה מטרות, שאחת המטרות, כמו שהוא רמז מקודם, שלא כל נפש יכולה להכיל את זה, הקדוש ברוך הוא, כמו שהרמח"ל כותב במקום אחר, שאת אותם סודות התורה שלא כל אדם יכול להכיל את זה, הקדוש ברוך הוא עטף אותם בכל מיני מדרשים וסיפורים, כדי שמי שלא ראוי לזה לא ישיג את זה. כי אם ישיג את זה לא נכון מידע, זה תקלה תצמח מזה. אלא שנתעלמו במעטפות מפני כמה מטרות, שכבר בירו אותן הראשונים, האפשר הוא שלא היו למדים אותם או לומדים אותם עם הראויים להם בכל עודם וזוהרם הפנימי. ובדורות האחרונים למדו כמה מגדולי ישראל באורך קביעות את התלמוד הרוחני, לא רק התלמוד המעשי, מקצוע אגדתא, אם בדרכים של חכמי הקבלה, או בדרך המחקר והמוסר, לא משנה. לא, מדרגות מדרגות. טוב, יש פה הרבה דברים, אתם רואים שיש פה הרבה דברים, אבל כדי להבין את זה קצת יותר, תנו לי עוד טיפה כדי שנבין מה אנחנו רוצים. כדי להבין את זה קצת יותר, אז יש לפנינו מקור מספר 2, שגם אותו נקרא ממנו ממש 2 שורות. הרב כותב את המכתב הזה, גם באיגרות, איגרת כף, מכתב גלוי, לכבוד אחינו הצעירים האהובים, תופסי התורה היושבים על אדמת הקודש, שלום. אנחנו עכשיו קצת ברמת הבקיאות, חשיבות מקצוע האגדה בדורות שלנו. זה הנושא שלנו. אנחנו רואים באיגרת הקודמת שזה חלק מרכזי בלימוד התורה שבשבילו הוקמה ישיבת מרכז הרב, להחיות את האומה בתל החיים הזה. אז המכתב הזה במקור 2 בעמוד 81, הוא מכוון למי?
אחינו הצעירים, האהובים, תופסי התורה, היושבים על אדמת הקודש, שלום. מדובר על אותו הציבור, הנקרא אז באותה תקופה, חרדי, בפרט החבר'ה הצעירים החרדים, שילמדו, כפי שהורגלו, ובצדק, למדו רק את מקצוע העיון הגמרתי המקובל וההלכה. ואז הרב פותח להם את המכתב. הנני כותב לא מפני שיש לי כוח לכתוב, אלא מפני שכבר אין בי כוח לדום. שימו לב. יש מצב שאדם מגיע למדרגה כזאת שהוא כבר לא יכול לשתוק. מתי אדם מגיע למצב שהוא לא יכול לשתוק? כמובן אם מדובר על אדם כלל ישראלי שרואה באופק הרעיוני שלו את האחריות שמוטלת על הכתפיים לדורות. מתי הוא לא יכול לשתוק? כשיש כאן דבר מאוד עקרוני, מאוד משמעותי, מאוד יסודי, שבו תלויים החיים, נראה בהמשך, כמו שראינו מקודם, שזה עיקר מעיין הישועה, שבזה תלויה גאולת ישראל, שזה החידוש הגדול של הדורות שלנו. זה לא דבר צדדי פה. על דבר צדדי אפשר לשתוק, אפשר להבליג, אפשר להוריד את הראש, לא שמתי לב. על דבר מהותי, על דבר יסודי, על דבר שעליו עומד הכל, אי אפשר להבליג, אז אומר הרב, אני לא מכיר עוד דיגרת. אולי קיימת, אני לא זוכר כרגע להגיד, שהרב פותח אותה במשפטים, במשפט הזה. הנני כותב, לא מפני שיש לי כוח לכתוב, אלא מפני שכבר אין בי כוח לדום. אם אני אקצין את זה עד הקצה, אני אומר משפט מטופש לחלוטין. אדם לפעמים חלש. שיח חולשה מגיע, חד ושלום, כשאדם נפטר מן העולם, אדם מת. יש מצבים שאין כוח לכתוב, אבל יש מצבים שכל כך עקרונים שגם אדם במחאות מת, אין לו כוח לשתוק. אז קומיקס, הוא צועק מתוך האדמה. אי אפשר לעצור את זה. אז להבדיל, כן. להבין על מה מדובר פה. יש מצבים שאין לך כוח לשתוק. הקלקול הוא כל כך מהותי, הוא כל כך עקרוני, הוא כל כך יסודי. יש לו כאלה השלכות מרחיקות לכת שאי אפשר לשתוק. על מה הרב צועק? על מה אין לך הרב כוח לדום? מה? מה? מה קרה? וזה מול בחורי הישיבה אז בארץ ישראל. על מה? תראו מה אומר הרב. תקפיצו, כל האיגרת הזאת היא פחות חשובה, יותר חשוב לנו הסוף. תסתכלו בעמודה השמאלית אם אפשר. אולי טיפה לפני כן, רק רגע. טוב, אפשר להתחיל. בעמודה השמאלית, על כן אנחנו כולנו חייבים, בערך 10 שורות. הרב אומר לפני כן באיגרת הזאת, הוא כותב שאנחנו לומדים הלכה וכו'. הנה, כן, הנה מצאתי. תסתכלו רגע ברשותכם, בעמודה האמצעית, אני חוזר טיפה אחורה. בעמודה האמצעית בערך 12-15 שורות מלמעלה, יש שם שני סימני שאלה, אתם רואים את זה? אז אחרי סימן שאלה השני, ברוך השם, המילה האחרונה בשורה הזאת. ברוך השם, איננו עוסקים בתורה. למי הוא מדבר? אחינו הצעירים, האהובים, תופסי התורה, יושבים על אדמת הקודש. אז ברוך השם, איננו עוסקים בתורה. אבל באיזה חלק של תורה? באיזה מקצוע של תורה? בגופי הלכות. נכון? לומדים גמרא, הלכה, כפי המקובל. אומר הרב, צריכים אנחנו לשום לב שגופי הלכות זה רק שער. זה השער להשם. אבל השער הוא עדיין לא הבית. ההלכה הזה מכניס אותנו פנימה יותר. ההלכה, כמו שאמרנו, זה הביטוי החיצוני, זה החידוש של היהדות, אבל זה הביטוי החיצוני לשורשים הרוחניים הפנימיים. ברוך השם, איננו עוסקים בתורה בגופי הלכות, אבל צריכים אנחנו לשום לב שהם, גופי הלכות, אינם שערים. למה? מה צריך לקנות? מה נמצא שם בתוך הבית? למחשבה הפנימית ואוצר הגנוז, אוצר עירת השם תאורה, שהיא ראשית דעת ומקור חוכמה. זה הראשית, זה המקור, זה היסוד, זה התוך הפנימי. לא סותר את מה שלמדנו עד היום. בכלל לא. החידוש הגדול של היהדות זה ההלכה, והחידוש הגדול, והעומק הפנימי של היהדות, חכם עדיף מנביא, אבל נביא גדול מחכם. למה ההלכה זה שערים למחשבה הפנימית? כי המחשבה הפנימית היא התוך הפנימי של מה שיוצא החוצה. זה התורה הפנימית, וזה ההופעה החיצונית. הנה, בואו תראו, עוד שני משפטים יותר ברור. שהם אינם שערים למחשבה הפנימית, ואוצר הגנוז, אוצר רת השם תאורה, שהיא ראשית דעת ומקור חוכמה. אבותינו הגדולים הורישו לנו את האוצר הגדול והטוב בלב פנימה, בו מקיע הנשמה. באר שקרוע, כן? קורים, הקורים שקורים את הבאר. באר שקרוע תמיד והוסיפו עליה בכל דור ודור. ואנחנו, כמובן, צריכים, ומכל שכן שאין אנחנו נזקקים להוסיף, להרחיב ולחדש,
וכולי וכולי וכולי, לא רוצה להתפרט כאן, אבל תראו את המשפט המרכזי שהתחלנו מקודם. עמודה השמאלית, שורה בחסרית מלמעלה. על כן אנחנו כולנו, גם אותם אלה שלומדים תורה, אבל לומדים תורה רק גופי הלכות, על כן אנחנו כולנו חייבים להתעודד בחיל עוז ואומץ, בביטחון ובגבורה פנימית, למה? לקבוע מסכת ברוחבה לכל המקצוע הגדול של תורת הלב והמחשבה, לכל הלכות הדעות שבתורה, מהתחתית של הלימוד המוסרי עד השיא העליון של תורת הסוד, מתחתית המדרגה של הלימוד המוסרי יותר נמוך וקל, עד רום פסגת המחשבה יותר עליונה ורוממה, כלומר, עד מרום שיח קודש של רזה עליון וסתרי תורה. אומר הרב, אמנם מאוד מאוד צריך להיזהר בסדר, אבל מאוד מאוד, פעמיים הרב מזכיר את המילה מאוד כאן, לא לחינם, מאוד מאוד בגוף יצר המין, מאוד מאוד להתרחק מהריות, מאוד מאוד בנפש יצר הגאווה, מאוד מאוד יבש פל רוח, מאוד מאוד בשכל היצר הרוחני שרוצה סתרי תורה. מאוד מאוד. אז יצר הגוף החזק ביותר, עריות. יצר הנפש החזק ביותר, גאווה. יצר השכל החזק ביותר, סתרי תורה. אז צריך ללכת בצורה מסודרת. אבל צריך לדעת ששם צריך להגיע. אמנם צריך ללמוד את תורת הסוד על פי שכל, שאנחנו יכולים להבין אותו, כמו שהרב קוק אומר על עצמו. אין דבר מדברי שאינו מקור בכתבי הארי הקדוש. אנחנו לומדים מהארי, אבל לומדים בצורה שכלית. כמו שהרב צוקרמן תמיד אומר, ספר הכוזרי זה זוהר בנגלה. זה רעיונות של זוהר, במילים של שכל וחוכמה. הבנה, אנחנו יכולים להבין מה שאנחנו מדברים. ולא שתהיה מקובל תדע. יש מילים של מקובלים. יש תורה של סגנון דיבור וסגנון תכנים של תורת הקבלה שאנחנו לא מבינים מה שאנחנו רואים. כאן אפשר להבין. אם הייתי עכשיו מדבר איתכם בשפת הקבלה, לא היינו מבינים מה אנחנו מדברים. אבל פה בשכל, זה מתיישב במוח, מתיישב בלב. אז הרב קוק אמר על עצמו, אין דבר מדבריי שאין לו מקור בכתבי הארי הקדוש. אז הרב לקח את הארי הקדוש ותרגם את זה ל... הופעות שכליות. הרב אומר על המהר"ל, גם הוא על המקובלים יחשב, אבל המהר"ל הוא מאוד שכלי, מאוד מדויק, מאוד מגדיר את הדברים. אז אנחנו חייבים לקבוע מסכת, לקבוע בבקיאות, לקבוע בעיון. דרך אגב, אחת הסיבות שהשיעור הזה בעניין אמונה הוא כל יום, חוץ מיום אחד שאני לא יכול, אבל הוא כל יום, זה בדיוק פה, זה לא יכול להיות, זה החידוש של הדור הזה, לקבוע מסכת, כמו שאדם לומד דף יומי כל יום, כמו שהוא לומד שיעור עיון בישיבה, נגיד באופן עקרוני, כל יום, כמו שהוא לומד הלכה, סדר הלכה, כל יום, כמו שהוא לומד מוסר ברמה הכי פשטנית של המונה מוסר, כל יום, צריך ללמוד בעניין אמונה כל יום, בקביעות, בהיקפיות ובעמקות, כל אחד עם מדרגתו. זה כל יום, זה לא איזה שיעור פעם בשבוע. לצאת ידי חובת אוויר, קצת לנשום אוויר. זה בניין של תורה, זה בניין של פנימיות התורה באדם. מקצוע הלכה זה השערים לבניין הזה, ואם הבניין הזה ייבנה, אז שנצא החוצה אל הדלת ונדפוק שם על הדלת, כל מי שיש לו דין יבוא פה, אז התורת אמת תהפך לתורת חיים. אבל כדי שתהיה תורת חיים, חייב להיות תורת אמת. אם אין אמת, איך יהיו חיים? לכן זה מה שכאן הרב אומר לאותם בחורים צעירים, אי אפשר להסתפק במקצוע הלכה בלבד. על כן אנחנו כולנו, זה ההקדמה של הרב למדבר שור כמו שראינו. על כן אנחנו כולנו חייבים להתעודד בחיל עוז ואומץ, בביטחון ובגבורה פנימית, לקבוע מסכת ברוחב ובעומק, ברוחבה לכל המקצוע הגדול של תורת הלב והמחשבה, לכל הלכות הדעות שבתורה, הפרטיות והכלליות, מהמדרגה יותר נמוכה המוסר עד המדרגה יותר עליונה, רזי עליון וסדרי תורה, אמנם מאוד מאוד חייבים בשמירת הסדר. וחלילה לדלג אף מדרגה קטנה, רק הכל כסדר, בדעה צלולה, בגדולת הנפש, בזריזות ובמתינות וכו' וכו'. אז איך אפשר לשתוק על דבר כזה? אין בי כוח לדאום. אני חייב לקרוא משפט אחד, כי אי אפשר לסיים את השיעור הזה בלי המשפט הזה. אנחנו נלמד את הדברים בצורה מסודרת בהמשך, אבל תסתכלו רגע ברשותכם, במקור 4, עמוד 82. אפשר טיפה להאריך היום או שיש שיעור? יש שיעור 3:15? יש, אוקיי, אז ממש... מה? אוקיי, שני משפטים, חברה, שני משפטים, רק כדי להבין עד לאן זה מגיע ולהכין אותנו לשיעור הבא. חבל על הזמן. בואו נתקדם, בואו נרוויח את זה. תסתכלו רגע במקור 4, עדר היקר מאמר עבודת אלוקים, יש פה הרבה דברים נפלאים שעוד נברר אותם. אבל תסתכלו רגע, עמוד 82, בעמודה האמצעית, הקטע התחתון.
על כן אין לשער כמה גדולה, אנחנו נשלים את מה שחסר פה, אבל העיקרון זה חשיבות לימוד ההגדה בדור שלנו. על כן אין, ועוד נעמיק בזה מדוע, על כן אין לשער כמה גדולה היא החובה עכשיו על גדולי תלמידי חכמים, וכל מי שיש לו כישרון ונטייה לדברים רוחניים ונשגבים, לקבוע עיקר עיון הלימוד. שימו לב, כאן המילה כבר עיקר מתווספת, זה רק לקבוע. זה מי שיש לו את הנטייה הזאת, וכל החומר אם הוא רואה שליחות ציבורית שהוא יכול להשמש בה, לקבוע עיקר הלימוד והעיון במרומי החוכמה האלוהית, שהיא כוללת האגדה בכללה. עכשיו, עד לאן זה מגיע? תדלגו רגע ברשותכם. לסוף המאמר הזה, נקרא ממש משפט אחד ונסיים בזה. תסתכלו רגע בעמוד 83, העמודה הימנית. ודבר זה, בערך 10 שורות מלמעלה, ודבר זה אי אפשר שיתמלא. רואים את זה? אנחנו נחזור למאמר הזה. ודבר זה אי אפשר שיתמלא, כי אם על ידי פתיחת מעיין ההגדה, בהרחבה גדולה, ודווקא על ידי תלמידי חכמים גדולים וקדושים שקנו את התורה, העירה והדבקות האלוהית בלח עצמותם ובדם התמצית של לבבם. מי שזה לא חי בליבו, בוער בקרבו, כאש המזבח, שתוקת הנבר לא תכבה, הוא לא יוכל להעביר את זה לדור. כי הוא לא חי את החשיבות של הדברים. מי שמבין את החשיבות והוא חי את החשיבות, הוא לא יכול לשתוק. כי זה הדור. תראו את המשפטים הבאים. דווקא תלמידי חכמים כאלה. הם, כלומר, לימוד אמונה זה לא לנכשלים. זה לא לאלה, אם דובר עכשיו תלמידי חכמים, זה לא לאלה שלא הצליחו ללמוד דיינות. זה לא לאלה שלא הצליחו לכתוב חידושים על הש"ס, מסכת כתובות. לא. גדולי תלמידי חכמים, גדולים וקדושים, שקנו את התורה והיראה בדבקות לבבם ומבינים את החשיבות ומזדהים לגמרי עם החשיבות, דווקא הם ראויים להורות ולהודיע. אחרי המשפט הזה נסיים. אולי עוד חצי משפט, אני נראה להסתפק במשפט הזה. דווקא הם ראויים להורות ולהודיע, שמה? שאין הלימוד של מה ששייך למחשבה ורגש, לימוד אמונה ומוסר ובתפיסה היותר כוללת ויותר מעמיקה של המהר"ל, של הרב קוק וכו', שאין הלימוד של כל מה ששייך למחשבה ורגש דבר ארעי וטפל, זה לא איזה דבר צדדי, שולי, מזדמן, גם לא דבר של רשות או איסור, אסור ללמוד את זה, רשות ללמוד את זה, וכל וחומר שאיננו דבר של איבוד זמן ומעין בטלה, זה ביטול תורה, הצעירים ילמדו אמונה עד שידלקו על לימוד הרשב"א בגמרא, אלא כי אם עיקר יסוד החיים, עיקר מעיין הישועה. שומעים? נא להדגיש את המשפט הזה. זה המשפט שמכוחו הוקם מכון מאיר. זה המשפט שמכוחו הוקם, הוקמה ישיבת מרכז הרב. כמובן, שונה מכון מאיר מרכז הרב, ושונות הישיבות זו מזו, ויש ישיבות שהמרכז הוא יותר לימוד גמרא והלכה, וכמובן זה הבשר, זה העיקר, נכון. אבל מבחינת הרעיון, החידוש הרעיוני של עולם התורה, נקרא היום ציוני דתי, שהוא שלוחה של ישיבת מרכז הרב, תורת הרב, מה זה תורת הרב? זה שהלימוד של שייך למחשבה ורגע שהוא לא דבר הרי ותפל, הוא לא דבר של רשות ואיסור, זה לא חד ושלום איבוד זמן ומעין בטלה, כי אם עיקר יסוד החיים, עיקר מעין הישועה. ואם יגיד אדם, משפט אחרון ממש, אם יגיד אדם, רגע, רגע, כל הרעיונות הרוחניים האלה, זה שייך לאנשים גדולים, למקובלים, לצדיקים, לאנשים חכמים מאוד. אני, כל הרעיונות הגדולים האלה גדולים עליי. אומר רב, זה אפשר להגיד בדורות הראשונים? בדור הזה כל הכלל מתרומם. אז השאלות הרוחניות שהיו נפטרות רק לגדולי גדולים, חכמי הסוד, תורת הנסתר בדורות הראשונים, חייבות להיפטר להמון. משפט אחרון. השאלות הרוחניות הגדולות שהיו נפטרות רק לגדולים ומצוינים, מחויבות הן להיפטר עכשיו בהדרגות שונות לכלל העם, ולהוריד דברים נשגבים, נישאים ונשגבים, ממרו מוזם, עד עומק הדיוטה הרגילה ההמונית. איך, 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 איך מתרגמים את הגודל התורני הזה, את התוך הרוחני הזה? איך מגלים מתרגמים את זה לעם? צריך לזה עושר רוח גדול ואדיר, עסקנות גבוהה ומורגלת, שרק עשית רחב הדעה, תתברר השפה, כל זה עוד נדבר. משפט, סוף המשפט, עד כדי להביע הדברים היותר עמוקים, בסגנון קל ופופולרי, להשיב נפשות צמאות. לא פופוליזם חס ושלום, אלא לתרגם את אותם הדברים הגדולים, הרעיונות הנשגבים, לכך שכל מוח וכל נפש יכולה להכיל, כי בזה תלוי מעיין החיים, בזה תלויה הישוע.
יישר כוח. וואו, יוצאים לשבת עם כזה... כזאת שליחות.